הולכים לעשות מופעה בחברה ל-Rage Against the Machine בסטודיו. בואי נעמוד פה, כי יש פה ביור יפה של השנים הבאים. איך אנחנו מחזירים? איך אנחנו מחזירים את ה-Rage בחליפה? ידידות שוודיות שבאות עכשיו בבאדגלים מה שהזדעזעו מזה שהכל דגלים קומוניסטיים זה לא חד ומאי זה נגד הקומוניסטיים זה נגד הדיכוי דגלים קומוניסטיים וזה זה חד ומאי לא, אין להם בעיה דגלים אדומים זה רבה בסינקופה ביום חמישי של הרכב אחד עשו איזה שישה שירים שתיים ועוד שירים כאילו של הלכה אני והחבר'ה שלי בגדול גם אני הוא יצירה קואופרטיבית גם עושים את ההופעה, גם עושים סרט על הדרך עושים מהפכה נשמע טוב תגידי, איך מחזירים את העיר לחיפאים? אתה היו לי דרך מהרעיון, אתה בלבל שלא הציג התייאשת. התייאשת כבר, זהו? לא, אל תתייאשי. לא, אתה אומר שיש... זה יום הסולידריות, זה לא יום של יום, זה יום של תקווה. אולי לא מסתובבת במקומות הנכונים. לא, בואי איתנו, תעשה סרט. כן, תעשה את היצירה שלנו. קדיש את עצמנו למען משהו טוב, שיהיה בפסטיבל סנדנס, שיעשה... אנחנו עושים מהפכות היום, דרך קולנוע. כל אחד עם אייפון יכול לעשות סרט. את יכולה להקריא שירים שלך פה על רקע הגנים הבאים ויראו את זה בכל העולם. היום ג'וני נגיד מסיבת יום הולדת שלו. מה? מה זה? כן? כן. ג'וני. הוא מחפש כל הזמן פרויקטים. נכון, וואי, צריך לגייס אותו, איזה בן אדם, ג'וני. כן,